הבא שלא יאפשר לדבר, נקרא אותו לסדר גם. יזבאלי אתה, אל תזכיר את השם שלי מהפה שלך. יזבאלי! חברים, לא, אתם מגזימים. חבר הכנסת ווליד טאהא, אני קוראת אותך לסדר פעם ראשונה. לך אני כבר קראתי לסדר. אני קראתי לך. מחבל! אני מבקשת שקט בוועדה. אני מבקשת שקט בוועדה. איתמר בן גביר פעם שנייה. חבר הכנסת ווליד טאהא, אני אקרא אותך לסדר פעם שנייה. חבר הכנסת ווליד טאהא, פעם שנייה, תודה. אתם לא מדברים יותר. די. שלא יעלה את השם שלי מהפה שלו.